אנחנו, האמת שלמדנו מקדמת דנה, לפני הפיצוץ העולמי, למדנו שלושה פרקים. אז אנחנו נמשיך מפרק ד', אבל בשביל להתחבר לפרק ד', אז נעשה איזושהי הקדמה קצרה. בסדר? להסביר מה התניא קדישא רוצה. בעל התניא מלמד אותנו שלכל יהודי יש שתי נפשות. על בסיס הפסוק בישעיה, ונשמות אני עשיתי. אומר הארי הקדוש, מה זה ונשמות אני עשיתי? שתי נשמות לכל יהודי יש. נפש אחת היא הנפש הבהמית, נקרא לה בשם יותר חיובי, תקרא הנפש החיונית, שגם זה ביטוי שהאדמו"ר הזה כן משתמש בו כמה וכמה פעמים, או הנפש הטבעית. אז יש את הנפש הטבעית ויש את הנפש האלוקית. שתי נפשות. מה מאפיין את הנפש הטבעית? מה שמאפיין אותה זה אגו. חד וחלק, אגו. מעניין אותה עצמה. להיות היא עצמה. מה מעניין את הנפש האלוקית? ביטול לאלוקות. נפש בהמית, נפש טבעית, היא אגו. נפש אלוקית היא ביטול. או בלשון החסידות, במקום אגו, מה אומרים בחסידות במקום אגו? שזה ביטוי קצת מודרני. איך אומר, איך זה נקרא בחסידות אגו? ישות. נפש בהמית זה ישות. ביטול הישות. ונפש אלוקית זה ביטול של הישות, בדיוק, ביטול. הנפש הטבעית מרוכזת באני שלה, האני שלה זה ההנאה שלה, אני זה גימטריה ההנאה, בהנאות שלה. מרוכזת אפילו הייתי אומר ברמה יותר גבוהה מאשר ההנאות שלה. הנפש הבאמית היא לא רעה, היא לא רעה, היא לא רעה בעצם. יגו. אבל אגו זה רע מאוד, כי כל דבר שלא מחובר להשם זה רע. אבל ברמת הטבע האנושי זה יכול להיות מאוד נחמד. נפש טבעית. נפש הטבעית זה בעצם אדם שיכול להסתובב כל החיים שלו. אפילו אדם מאוד עדין, שיש לו חוש בעולם הרוח. הוא לא שקוע בחומר. אז הוא לא שקוע בהנאות החומריות. אז במה הוא כן שקוע? בשלמות העצמית שלו. מחפש להיות אדם שלם, אדם טוב, אדם עם שלמות עצמית. גם זה הנפש בהמית. זה גם עדיין לא נפש אלוקית. למה? כי סוף סוף אתה מסתובב סביב השלמות העצמית שלך. המודעות שלך איפה נמצאת? בעני, זה נקרא מודעות עצמית. מודעות עצמית מתוקנת זה נפש טבעית, נפש חיונית ונפש בהמית. אתה עסוק בעצמך, עסוק בהנאות שלך, יכול להיות עסוק בשלמות העצמית שלך, אבל אתה עסוק בעצמך. זה לא עבודת השם. זה גם גוי יכול להיות עסוק בזה, גם גוי טוב. זה נקרא נפש טבעית. אבל הנפש האלוקית, במה היא מבינה, במה היא עסוקה? הנפש האלוקית היא לא אני, היא עין. היפוך אותיות. היא לא אגו, היא ביטול. מה מעניין אותה? דבקות בהשם יתברך. מה מעניין אותה? שלמות אלוקית, לא שלמות עצמית. מה המודעות של הנפש הזאת? מודעות אלוקית. שיביתי השם לנגדי תמיד. אז נפש בהמית זה שיביתי את עצמי לנגדי תמיד. מה שנקרא בלשון אבן עזרא בפרשת כי תישא, דע את עצמך. אבן עזרא אומר בפרשת כי תישא דבר יסודי מאוד. כשהוא שואל שם את השאלה הידועה, הוא אומר, ריקי מוח יתמהו. אנשים שאין להם פה כלום, שואלים, מה עשה משה בהר 40 יום 40 לילה? כמה זמן אפשר כבר? מה אפשר כבר לעשות שכל כך הרבה זמן בהר? הוא לא השתעמם? זה מה שהוא אומר. ריקי מוח יתמהו. כמה זמן? הקדוש ברוך הוא, הרב המלמד הכי טוב,
מוישה רבנו התלמיד הכי טוב, כמה זמן הולך לכם עוד את התורה? זה לא אני, כאילו זה לא אני, כאילו זה... מוישה רבנו. אז הוא אומר, כן מוח. הוא אומר, אם אדם יעמוד בהר כפלי כפליים של שנים, אולי ישיג מה שמוישה רבנו השיג, אין סוף, סודות, עניינים. אז הוא אומר, ואז הוא מוסיף, בשביל לדעת את השם, גם צריך שתדע את עצמך. כך הוא כתוב ברבי בן עזרא, זה ממש כמו ניו אייג' של היום. תדע את עצמך, הוא אומר את נפשך, אם אדם לא יודע את נפשו, הוא לא יודע את השם. ומה הכוחות שלו, מה תמוד נפנים? מודעות עצמית. כן, להיות אדם... אדם... גם בעצמך בגדול זה... זה נקרא נפש אבל בהמית. אם אדם רק יודע, דע את עצמך. כתוב, דע את אלוקי אביך, נכון? ועובדהו. אבל יחד עם זאת צריך להיות דע את עצמך. אם אתה לא יודע את עצמך, לא תוכל באמש לפגוש את השם. אם אתה חסר צבע וצורה, אין מי שיפגוש את השם. אז הנפש הטבעית הבהמית זה דע את עצמך. הנפש האלוקית זה דע את אלוקי אביך. זה שיביתי השם לנגדית. אז בעצם אומר אדמור הזקן, יש לנו שתי נפשות שכל אחת מתעניינת במשהו אחר. ומכאן אנחנו חווים כל הזמן את הטלטלות בחיים שלנו. ואומר אדמור הזקן, הוא קורא לזה מלחמה. אנחנו נמצאים עכשיו במלחמה. המלחמה האמיתית, כל רגע ורגע בחיים, זה המלחמה בין שתי הנפשות האלה. זה המלחמה בין, זה המלחמה, זה לוחמים בעזה, בעזרת השם, נכון? בעזה זה בעזרת השם. הלוחמים בעזה. זה מתחיל מהמלחמה הזאת בין שתי הנפשות. זה מלחמת יעקב ועשיו, ככה זה נקרא בחסידות. הנפש האלוקית היא בחינת יעקב, הנפש הטבעית היא בחינת עשיו. והתרוצצו, הבונים בקרבה, מלחמה, התרוצצות. כל אחד מאיתנו מרגיש את ההתרוצצות הזאת כל הזמן. פעם ככה, פעם ככה, אנחנו פעם נופלים, קמים, עולים, בא לנו זה, בא לנו זה. אז לא להתבלבל. יש לנו נפש בהמית, וכשהיא רוצה דברים, היא יודעת לבקש את שאלה. השם לא למה אני מאמין. כי היא רוצה דברים... פיצוצים, פיצוצים, ברוך השם, והתרוצץ. שאלה נורא, שאלה נורא. אתה יכול לגבור את המנה עולה. לא, בלי ברכה, אמרתי שמות. מה זה היה? מה זה היה? זה לא היה רם. איזה רם? לא, זה רם, מה, יאי בוא. זה ברק שלי שם, שליח. שלום, נכון הרב? אה? שלום, הדבר הזה. כן, כן, בטח, ברוך השם. הרב שדיבר על הכוחות, אז... זה הנפש האלוקית עכשיו עובדת. אז יש בחינת יעקב, ויש בחינת עשיו. והתרוצצו, כשאנחנו חשים איזושהי ריצה בנפש לדברים נמוכים וכו', זה אמיתי. בסדר, יש לנו נפש בהמית. אבל גם הנפש האלוקית מחכה בסיבוב. היא תגיע, וכשאנחנו נחוש רצונות לדבקות, רצונות לקרבת אלוקים, זה אמיתי. זה לא דמיון, זה אמיתי, כי יש לנו נפש אלוקית, אבל הנפש הבאמת מחכה בסיבוב. לא ירדם בשמירה, אנחנו במלחמה. מלחמה מתמדת, שלא התחילה בשבעה באוקטובר, כמו שאומרים היום, אלא התחילה בשמחת תורה. כן, התחילה בזה שקיבלנו תורה במעמד הר סיני, ועכשיו אנחנו במלחמה מתמדת בין יעקב לעשיו. יעקב רוצה, יושב אוהלים, הוא רוצה דבקות. עשיו מה רוצה? כאן ועכשיו, עשיו. הוא רוצה ליתני נא מן האדום האדום הזה, כי עייף אנוכי. זה המלחמה המתמדת. זה נקרא בחסידות הגוי אשר בקרבך. כתוב בתורה, מה זה הגוי אשר בקרבך? זה הנפש הבהמית. זה לא פה בערך, אבל מה שקבל, זה גם מקום גם לנפש הבהמית. שאלה היא מה היחס, איפה כן יש לך? לא אמרנו שזה רע, עשיו זה לא רע. רגע, נראה. רגע, רגע. רגע, הנה, נדבר על זה עוד רגע. זה הגוי, בחינת גוי. יש בתוך כל יהודי, יהודי וגוי. גוי חמוד, גוי אולי טוב אפילו, עדין, אבל הוא גוי. גוי לא מבין באלוקות, יהודי מבין באלוקות. יש לנו נפש של יהודי ונפש... שתי נפשות. שמעתי היום, פשוט פלא גדול, ממש התלהבתי מזה, שמעתי על הרב פינקוס, שמעתם על הרב פינקוס פעם? הרב שמשון פינקוס היה יהודי שנפטר לפני כמה וכמה שנים, בגיל צעיר, היה יהודי עובד השם, ודחילו ורחימו. ממש באופן מופלא.
אז אומרים שפעם בפורים, פעם בפורים, מישהו אמר לו באמצע ככה, כל הזה, אמר לו, תשמע, הרב, אם עכשיו אתה מגלה שאתה גוי, מה אתה לך להם? מה אתה עושה? מה אתה היית עושה עכשיו? אם היית מגלה פתאום בפורי או לא בפורי, שבעצם מתברר שאמא שלך לא יהודייה וזה, ואתה גוי! מה אתה עושה? נו, שלוש תשובות. מה אתה אומר? חלישוס? כן. מה אתה אומר? מה אתה עושה? מה אתה עושה? מתגייר. מה אתה אומר? צריך לשתות, מה לעשות? צריך לשתות. עכשיו באמת כאילו כדאי להשתת לך. יש לו המקום, מכבר, הוא יודע שכל זה היה לשב כל החיים האלה. אז מה הרב פינקוס ענה? אתם שומעים רבו ישי? הרב פינקוס ענה, מיד, אם הייתי מגלה שאני גוי, הייתי מיד רץ להקריב בבמה. מה פשט? רץ מה? להקריב? להקריב קורבנות בבמה. הרי כתוב בחז"ל, כתוב בחז"ל שאין דבר שאסור לגוי ומותר ליהודי. אין דבר כזה. לקא מידי דלגוי לבני נוח אסור ולישראל שרעי. אם לגוי זה אסור, כן וחומר של ישראל זה אסור. מה יכול גוי לעשות טוב שיהודי לא יכול לעשות? הרי זה בכלל 208, אם אתה יהודי. אז הוא אומר, אם הייתי מגלה שאני גוי, הייתי מחפש משהו שגוי יכול לעשות טוב ואני לא יכול לעשות. אני לא יכול להקריב רק בבית המקדש, ובית המקדש נחרב. אבל גויים יכולים להקריב בבמה קורבנות, אז הייתי רץ להקריב בבמה. ככה מדבר יהודי שהפך את הנפש הבהמית שלו. גם את הגוי שלו רוצה לעבוד את השם, אז הוא מחפש מה גוי יכול לעשות שאני יהודי לא יכול לעשות. אתה אמרת, אני הייתי מתגייר. זו תשובה גם מעניינת, אבל הוא אומר, עד שאני אתגייר, אני בינתיים אקריב בבמה. טוב, בכל אופן, יש בתוכנו יהודי וגוי. הגוי יכול להיות גוי טוב, אבל הוא גוי. גוי אין לו דוויקוס באלוקים. טוב, אז מה היעד של המלחמה הזאת? אנחנו עושים הקדמה לפרק ד'. מה היעד של המלחמה הזאת? האם היעד הוא לחסל את החמאס? התשובה היא שהיעד הוא לגייר את הגויים. לגייר את הגוי אשר בקרבך. היעד הוא לגייר את הנפש הבהמית. הנפש הבהמית היא לא רעה. מתי היא רעה? כשהיא נפרדת מהנפש האלוקית. אבל אם אנחנו יכולים לגייר את הנפש הבהמית, להטביל אותה, לבטל, לא להטביל זה לבטל, להיות ביטול. לעשות לה ביטול, לבטל אותה בנפש, בנפש האלוקית. לגרום לה להיות כלי לנפש האלוקית. אז זה מה שאנחנו נעשה. צריך לכבוש את עשיו, לכבוש את עזה. שלב ראשון, מה זה נקרא בעצם לכבוש? זה נקרא בלשון התניא הקדישא איתקפיא. לכפות את הנפש הבהמית, לא לתת לה להשתולל, להצר את צעדיה, שלא תעשה בלגן, ולשלוט עליה, שליטה, לשלוט על עזה. זה שלב ראשון, אבל השלב השני, אחרי ששולטים על עזה, מה צריך לעשות? להתיישב בעזה, להפוך אותה, לייהד אותה, להפוך אותה למקום יהודי. זה נקרא איתהפכה. יש בחסידות, בתניא, שני מושגים. איתקפיא, איתהפכה. איתקפיא זה עבודת הבינוני. ספר התניא הוא ספר של בינוני. בינוני הוא נמצא בין לבין, לכן הוא נקרא בינוני. הוא בין הנפש הבהמית לנפש, הוא כל היום במלחמה הזאת. הוא עסוק, כל פעם יש לו מבצע. הוא עושה מבצע עוד פעם, מבצע עוד פעם, מבצע עוד פעם. כל פעם הוא בזה, במלחמה. הוא לא מחסל, הוא נמצא כל הזמן במלחמה. זה נקרא עבודת האיתקפיא. הנפש הבהמית נמצאת שם עם כל הרצונות שלה, אבל הוא משתיק אותה, הוא מונע ממנה להוציא לפועל את מאווייה. זה עבודת הבינוני, והוא לאט לאט מתקדם, ולאט לאט הוא כובש עוד יעד. וגם מצליח למתן אותה, לרכך אותה. אבל מה התכלית של הכל? מה תכלית המלחמה? אחר א', לכבוש את עזה, ב', להתיישב ולהפוך אותה להיות יהודי. אני רוצה להפוך את הנפש הבהמית, שגם הנפש הבהמית תהיה יהודי. המטרה היא לקחת את עשיו ולתקן אותו, לא לחסל אותו. אבל זה מדרגת הצדיקים. אתם יודעים מה זה פורים? פורים זה היום האחרון בשנה שכולנו צדיקים
ואנחנו בהתקפיה. למה? בהתהפכה, סליחה. עושים ונהפוך הוא. מה זה ונהפוך הוא? הופכים את כל, עושים הפיכה לכל הרע. עושים הפיכה לכל מה שנראה שמנגד את האלוקות. כל השנה אנחנו בעבודה של כובש. איך עושים כובש בנפש? איך כובשים את עזה בנפש? מוח שליט על הלב. זה היסוד של התניה. שהמוח, מה שאתה רואה כאמיתי, ישלוט על הדחפים של הנפש הבהמית. איפה משכנה של הנפש האלוקית? איפה משכנה של הנפש האלוקית שהיא רוצה את השם? במוח. איפה משכנה של הנפש הבהמית? בלב. מה צריך לעשות בשביל לנצח במלחמה? מוח שליט על הלב. כי כל השנה אנחנו בכובש. המוח שולט על הלב. אבל מה עושים בפורים? מסלקים את המוח. אין שכל. אבל מה נעשה עם המלחמה? אין מלחמה. כי בפורים אין מלחמה, כבר ניצחנו. בפורים כבר חיסלנו את חמאס, וגם גיירנו את כל הגויים שנכון לגייר אותם, ועכשיו הכל מתוקן, לא צריך שכל. אפשר לשים, להפקיד אותו בבנק או בהפסנאות, והכל זורם על פי רצון השם. הדור קיבלו בימי אחשוורוש. מתן תורה היה צריך, כפה למרקי גיגיס. אבל בפורים לא צריך כפייה. אפילו הגוף רוצה לעבוד את השם. אפילו הנפש הבהמית רוצה לעבוד את השם. כלומר, לא צריך התקפיה, לא צריך כפייה, לא צריך כיבוש. אנחנו כבר זורמים על השם. אדם לא נברא אלא להתענג על השם. אנחנו כבר, זה העונג של הנפש הבהמית. הפכנו אותה לטוב. זה נקרא פורים, כך כתוב הרב זצל, אני אקרא לכם קצת. הרב כותב בעולת ראייה על פורים. הוא כותב, בדברי הרשות. מה זה דברי הרשות? דברי הרשות זה כל הדברים, זה במבה, ביסלי, סתם ללכת, לעשות, דברי הרשות. שראוי להישמר מהם בכל הימים, צריך להישמר, תיזהר, שזה לא יגרור אותך לשקיעה בחומר, גם אם זה מותר, אבל זה יגרור אותך לשקיעה בחומר, זה כל השנה. שראוי להישמר מהם בכל הימים, במה שהם מקליפת נוגה, שקרובה אל הרע. קליפת נוגה זה הנפש הבהמית. בלשון נתניה למדנו את זה. זה קליפת נוגה. קליפת נוגה זה משהו שהוא... קליפה שיש בה טוב ויש בה גם רע. היא נמצאת בין השמשות. היא נמצאת בתווך, בין הטוב לבין הרע. אז כל הדברים המותרים, הם מותרים. אבל מה? הם יכולים לדרדר אותך לשקיעה בחומר. אז כל השנה אתה צריך להישמר, אבל ביום הקדוש הזה משומרים אנו. למה ביום הקדוש הזה אנחנו משומרים? למה אנחנו משומרים? כי נפל אז פחד היהודים על עמי הארץ. מי זה היהודים? הנפש האלוקית. מי זה עמי הארץ? זה הנפש הבהמית, היא עם הארץ, היא לא מבינה איפה אנחנו חיים ומה, מי נגד מי. אבל נפל פחד היהודים על עמי הארץ, ורבים מהם מתייעדים. וכמו כן, בכל דור ודור נופל פחד היהודים, מישהו יהודי כופר בעבודה זרה ומאמין באמונת אל אחד ומיוחד, נופל הפחד על שורשיהם של עמי הארץ, והם יראים לפתות ולהסית. וההערה הנמשכת ביום הקדוש הזה, היא ממש מצד קדושת הגוף הישראלי. ההערה של פורים זה קדושת הגוף, כי קיימו וקיבלו את התורה ברצון. וכאשר היה השם להם לישוע בפורים, נפדה גופם מהכוחות הרעים. ולא נמצא בהם רצון, כי אם בלב אחד אביהם שבשמיים. לכן אומר הרב זצ"ל, כל השנה מה צריך? שכל. אבל ביום הזה, אפילו מסולק אור השכל, למה לא צריך שכל בפורים? כי למה צריך שכל כל השנה? כדי לשלוט על כל הנטיות הרעות. אבל בפורים לא צריך שכל, כי גם אם מסולק אור השכל, הנה כוחות הגוף בעצמם כבר קדושים הם.
ושמורים מכל רע, ומדביקים את עצמם לשלמות האמיתית שבאור פני מלך חיים, על כן המצווה הזה בסומה, וממשיך אור גדול על ידי זה. נפלא ביותר. זאת אומרת שבפורים, כולנו במדרגת צדיק, זה נקרא צדיק. צדיק מה הוא עשה? הוא עשה הפיכה לנפש הבהמית. בנוני מה הוא עושה? שליטה על הנפש הבהמית. הפיכה ושליטה זה לא אותו דבר. פורים זה ונהפוך. אז האדמו"ר הזקן מלמד אותנו לעשות את המלחמה הזאת בצורה נכונה. אוקיי? אז אנחנו עכשיו כעת עסוקים בנפש האלוקית. בואו ניכנס לפרק ד'. פרק ד' עוסק בנפש האלוקית. עוסק במבנה של הנפש האלוקית. איך היא בנויה? איך בנויה הנפש האלוקית שלנו? זה לימוד חשוב מאין כמוהו. אז צריך לדעת שיש שלושה חלקים. יש את עצם הנפש. בוא נדבר על הנפש האלוקית עכשיו. זה נכון גם כלפי הנפש הבהמית, אבל זה מתורגם אחרת בנפש האלוקית. יש את עצם הנפש, יש את כוחות הנפש, ויש את לבושי הנפש. אדמור הזקן מאוד מסודר בהגדרות שלו. פרק ד' עוסק בלבושי הנפש, אבל בואו נסביר קצת מה הוא אמר קודם. מה זה עצם הנפש האלוקית? עצם הנפש האלוקית היא חלק אלוק ממעל ממש. היא חלקיק אלוקי שמצוי בכל אחד מאיתנו. יש לנו חלקיק אלוקי, שזה החיות האלוקית שמחיה את כל אחד מאיתנו. שהיא באה מנשמת כנסת ישראל, שהיא חלק השם עמו, כי חלק הוויה עמו, יעקב חבל נחלתו. אנחנו חלק השם, עם ישראל הוא חלק השם, וכל יהודי ויהודי הוא ניצוץ מנשמת כלל ישראל שהיא חלק השם. אז יש בנו חלקיק אלוקי. עם ישראל הוא חלק, וכל אחד הוא חלקיק. לא חלקוק, אלא חלקיק. חלקיק אלוקי. כל אחד מאיתנו יש לו חלקיק אלוקי, זה עצם הנפש, עצם החיות. חיות האלוקית. אבל הנפש הזאת, היא מפותחת, היא מתפתחת עצם החיות, היא מתפתחת לכוחות של חיים. יש לנפש כוחות. מה זה הכוחות של הנפש? זה הדרך של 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 החלקיק הזה לבוא לידי ביטוי. דרך הכוחות שלו. איזה כוחות יש לנפש? יש 10 כוחות בנפש. כל זה אני חוזר על מה שלמדנו פעם, מי שהיה. יש 10 כוחות בנפש. 10 הכוחות שבנפש הם שיקוף של 10 ערוצי אנרגיה אלוקיים שקיימים בעולם, שנקראים 10 ספירות. יש 10 ספירות. מה זה 10 ספירות? זה 10 ערוצי אנרגיה שמחיימים ומקיימים את כל העולם. והם נמצאים בצורה תמציתית בתוך כל נפש אלוקית של יהודי. יש לו 10 כוחות. 10 הכוחות הללו, לא ניכנס לפרט אותם, אבל נסביר ממה הם מורכבים. 10 הכוחות הללו מורכבים משתי קבוצות מרכזיות. איך קוראים לשתי הקבוצות המרכזיות של 10 הכוחות האלה? אנחנו עכשיו עושים דיאגנוזה של הנפש. צריך להבין איך אנחנו בנויים בשביל לעבוד עם זה. נכון? ואיך זה עובד? מה זה כל הדבר הזה שנקרא יהדות, תורה, מצוות? מה, איך מתקדמים עם זה? מה התכלית של הכל? איך זה עובד? אז יש לכל יהודי 10 כוחות נפש. מחוכמה עד מלכות, לא משנה. מה שתי הקבוצות של הכוחות? שכל ומידות. יש לנו שכל ומידות. זה הכוחות של הנפש. בשכל יש 3 כוחות, ובמידות כמה כוחות יש? 7. 3 ו-7, חלוקה של 3 ו-7. 3 שכל, חוכמה בינה דעת, חב"ד, 7 מידות, חגת נאי, חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד. לא משנה, עזבו את זה. שכל ומידות. אם נרצה לחלק את זה, לעוד קבוצות, אז אנחנו נחלק את זה לעוד. לארבע, בוא נחלק את זה לארבע. בתוך השכל יש על מודע ומודע. מה זה על מודע ומודע? העל מודע זה האמונה למשל. אמונה. אמונה זה שכל? זה מעל השכל, אבל זה גם שייך להכרה. אבל זה הכרה שהיא מעל ההכרה הרגילה. זה נקרא על מודע.
אמונה נמצאת שם. ויש גם מודעות, שזה דברים שאני יודע, שלומד ומבין. חוכמה, בינה ודעת. אז יש על מודע ויש מודע. מה הלאה, מה עוד יש? רגשות, שזה המידות, וכוחות העשייה, כוחות המעשה, שזה המלכות. יכולת שלי לעשות דברים. כל אחד מאיתנו יכול לעשות דברים, ללכת, להניח תפילין. צריך שיהיה לו בנפש כוח שיאפשר לו לעשות משהו. אם לא יהיה לו כוח בנפש לעשות, הוא לא יוכל לעשות. איך נעשה בלי שיהיה לנו כוח שיכול לעשות? אז יש לנו ארבע כוחות, סוגים של כוחות. על מודע, מודע, רגשות ומעשים. ככה הנפש שלנו בריאה. מארבעת המרכיבים האלה. מה זה על מודע ועמודע? על מודע זה כתר, שבכתר יש אמונה, תענוג ורצון. ומודע זה חוכמה בינה דעת, אבל לא משנה, לא ניכנס עכשיו לחלוקה. בסדר? טוב. סיכום. יש לכל יהודי נפש אלוקית. הנפש האלוקית שלו, יש לה, היא מורכבת מעצם הנפש ומכוחות הנפש. כוחות הנפש, יש שכל ומידות. אבל יש לנפש עוד דברים. יש לה לבושים. מה זה לבושי הנפש? לבושי הנפש זה מחשבה, דיבור, מעשה. יש לנו בנפש יכולת לדבר, זה יכולת נפשית. מה, לכל בעלי הנפש יש יכולת לדבר? יש כאלה שיש להם נפש ואין להם יכולת לדבר? ודאי. גם לצמח יש נפש והוא לא יכול לדבר. וגם לטען הוא יכול להשמיע קולות אבל לא לדבר. יש לנו יכולת דיבור. והיא האדם לנפש חיה, מה אומר התרגום? לרוח ממללה, ליכולת לדבר. אז זה כוח בנפש. זה לא כוח בנפש, זה לבושי הנפש. הנפש יכולה לדבר, היא יכולה לעשות, והיא יכולה לחשוב. מה, לכל הנפשות יש יכולת לחשוב? לא. אז יש לנו מחשבה, דיבור ומעשה. זה נקרא לבושים. מה ההבדל בין כוחות הנפש ללבושי הנפש? מה ההבדל? זה הכל כוחות של הנפש. וואה, הבדל עצום. מה לבושי הנפש מאפשרים לנו? לבושי הנפש האלוקית, מה הם מאפשרים לנו? לקיים את התורה ואת המצוות. אם לא היה לנו כוח מחשבה, היינו יכולים ללמוד תורה עכשיו. מה אנחנו עושים עכשיו? מפעילים את המחשבה. עד יש לנו יכולת, יכולת מה? להשיג את התורה במחשבה. יש לנו דיבור, אז אני יכול לדבר איתכם עכשיו ולשתף אתכם בהבנות של התורה, ברגשות שלי. דיבור. ויש לנו מעשים, יכולים להניח תפילין, לעשות דברים. סוכה, לולב, ציצית, הכל. אז יש לנו את לב, מה ההבדל אבל בין הכוחות של הנפש לבין הלבושים של הנפש? מה ההבדל? מה אתם אומרים? מה ההבדל בין שכל ומידות? לבין מחשבה, דיבור ומעשה. כוחות זה אחראי על הרגשות. מה? כוחות אחראים יותר על הרגשות, לא? אבל יש שכל גם. כן. שכל ומידות, שכל ורגשות. ההבדל הוא כזה. כוחות הנפש זה התכונות של הנפש עצמה. איך אני בוחן את הבן אדם, איזה נפש יש לו? לפי הדיבורים שלו? איך אני אבדוק בן אדם? מי הוא? אני רוצה להתחתן עם מישהי. אני אתחתן לפי הדיבורים שלה, לפי המעשים שלה, לפי המחשבות שלה, גם. אבל בעיקר לפי השכל שלה. לפי המידות שלה. נבדוק את מה התפיסות שלה. יש את התפיסות, שזה השכל. ויש את המידות. זה הבן אדם. הדיבורים זה גם הבן אדם, אבל זה חיצוני יותר. המעשים זה גם הבן אדם, אבל זה חיצוני יותר. למשל, מה הדבר דומה? אם למשל אני אוהב מישהו, מה זה, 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 אני אוהב מישהו, אז מה זה? זה מידה, נכון? זה, אני אוהב מישהו. בוא ניקח דוגמה אחת. אני כאילו חס ושלום שונא מישהו. עכשיו אני אתברר לי שאני תואב, אני צריך להתחיל לאהוב אותו. יהיה לי קל להתחיל לאהוב אותו? יהיה לי קשה מאוד. למה יהיה לי קשה מאוד? כי אם אני שונא אותו,
זה כאילו, זה חקוק בנפש שלי. כוחות הנפש הם ממש חלק מהנפש. הם לא לבושים. מה מגדיר לבוש? שאפשר לפשוט אותו. בגד. לבוש אותו, פשוט אותו בקלות, נכון? זה נקרא לבושי הנפש. עכשיו אני לובש היום בגד אדום, מאחר אני לובש בגד שחור. זה קל בקלות. לבושי הנפש הם, אפשר לפשוט אותם בקלות. למשל, אני עכשיו רוצה להחליט להפסיק לדבר על הבן אדם שאני שונא, להפסיק לדבר לשון הרע על הבן אדם שאני שונא אותו. קשה, אבל יותר קל מאשר להפסיק לשנוא אותו. למה? כי לשנוא אותו זה הכוחות של הנפש שלי. אבל לדבר עליו לשון הרע, אז אני סותם את הפה. זה לבוש, עכשיו אני לא לובש את הלבוש, אני לא לובש את הבגד הזה. או ניקח דוגמה אחרת, בשכל. נגיד, אני בשכל, יש לי תפיסה, קונספציה, זה נקרא היום. קונספציה שצריך לתת מדינה לערבים. אתה יודע? אני איש שמאל, יש לי קונספציה, יש לי דעה כזאת כבר שנים. עכשיו, אני מתברר לי שטעיתי. נניח, קל לי לשנות את הדעות שלי? קשה לי מאוד. למה? כי זה הדעות שלי. זה הנפש שלי ככה, היא בנויה, זה הכוחות שלה, זה התפיסות שלי. אבל לשנות את המחשבות אני יכול. מה הבדל בין מחשבה לשכל? מחשבה זה לבוש ושכל זה הכוחות של הנפש. מה הבדל ביניהם? תגידו לי, מה הבדל בין שכל למחשבה? יכול להיות אותו דבר. מחשבה זה מה שאני מחליט לחשוב כל רגע. מחשבה זה מה שאני מחליט לחשוב עכשיו, הבנתם? שכל זה מה שאני באמת... מה שאני באמת, איך שאני באמת אופס את הדברים. מה שאני באמת מבין זה שכל. מחשבה, אני עכשיו יכול לחשוב ששתיים ושתיים שווה חמש. שתיים ושתיים שווה, אני יכול גם להגיד את זה. וגם לחשוב את זה. זה לא אומר שאני מבין את זה. זה לא השכל שלי. שכל זה מה אני באמת תופס. השכל, המחשבה, זה לבוש. עכשיו אני מחליט שבשביל להשכיל, אני צריך להשתמש בכוח המחשבה. אז אני עכשיו מרוכז, ומפעיל את המחשבה שלי על דבר שכל מסוים. נניח התניא קדישא. זה נקרא מחשבה. המחשבה היא מלבישה את השכל, היא תופסת את השכל. אבל השכל זה מה שאני באמת משיג. זה איך שאני באמת תופס את הדברים. זה קשה עכשיו לא, לשנות את הדעות שלי, כי הדעות שלי זה השכל שלי. והשכל שלי זה כוח הנפש, זה כוח בנפש שלי. מחשבות, אני יכול לשנות. טוב, אז אני מפסיק לחשוב על זה. זה שאתה מפסיק לחשוב על זה, זה לא אומר ששינית את התפיסה שלך. התפיסה שלך לשנות, צריך לעשות עבודה קשה. יש לנפש שלושה חלקים. עצם הנפש, כוחות הנפש ולבושי הנפש. עצם הנפש זה אלוקות, נפש אלוקית. כוחות הנפש זה שכל ומידות, שמתחלקים לעשר. לבושי הנפש זה שלוש, מחשבה, דיבור ומעשה. עד כאן זה ברור? בוא נלמד פרק ד'. אומר אדמור הזקן, פרק ד'. ועוד יש, אם כתוב, ועוד יש לכל נפש אלוהית שלושה לבושים, שהם מחשבה, דיבור ומעשה. אם הוא אומר ועוד יש, זה אומר שכבר לפני כן הוא אמר, שיש את עצם הנפש, ויש את כוחות הנפש. ועכשיו הוא אומר, ועוד יש לבושים לנפש, בגדים. מה זה לבושי הנפש? זה כלי הביטוי של הכוחות. איך הכוחות באים לידי ביטוי? איך המידות שלי יבואו לידי ביטוי? על ידי מעשים, על ידי דיבורים, ועל ידי מחשבות. מה מתלבש במחשבה שלי? השכל שלי, או הרגש שלי. עכשיו אני חושב על הדבר מסוים שאני מבין. וואו, איך הבנתי אותו. אז הוא מלביש את השכל שלי. מה ההבדל בין מחשבה, דיבור ומעשה? מחשבה זה ביני לבין עצמי. דיבור זה כבר לקחת את השכל ואת המידות ולהעביר אותם לזולתי הלאה. ומעשים... זה לקחת את השכל ואת המידות וליצור מהם משהו בעולם. לשנות את העולם. אני ואתה נשנה את העולם. שוב פעם. מה ההבדל בשלושת הלבושים? הם לבושים למה?
עוד פעם, מחשבה, דיבור ומעשה, זה לבושים למה, זה בגדים שהם, את מה הם מלבישים? את כוחות הנפש. מה הם כוחות הנפש? שכל ומידות. מה ההבדל בשלושת הלבושים? ההבדל הוא כזה, שאם אני חושב, אז אני מלביש את השכל שלי ביני לבין עצמי. ואם אני מדבר, אני מלביש את השכל שלי ואת הרגשות שלי גם יכול להיות ביני לבין זולתי. ואם אני עושה מעשים, אז אני מביא לידי ביטוי מעשי את המחשבות ואת הרגשות שלי במציאות, בעולם. ומה הנפש האלוקית רוצה? יש דבר אחד שהיא רוצה. מה הנפש האלוקית רוצה? את השם. היא נפש אלוקית. מה היא רוצה? דבקות בהשם. אז מה היא רוצה שאני אעשה? שכוחות השכל וכוחות הרגש יהיו מלאים אלוקות, שכל אלוקי ורגש אלוקי. אז מה היא רוצה שאני אעשה? שאני אשתמש במחשבה, דיבור ומעשה שלי למה? לתורה ומצוות. כל התורה והמצוות, כל המצוות בעצם, יש מצוות מעשיות, יש מצוות בדיבור, ויש מצוות במחשבה. היא רוצה ששלושת הלבושים שלי יתלבשו במה? במצוות. יוצא. שעצם הנפש, סיכום, עצם הנפש מתלבשת בכוחות שלה. הכוחות שלה מתלבשים במחשבה, דיבור ומעשה, בלבושים שלה. והלבושים שלה מתלבשים בתורה ומצוות. ואז מה יוצא? שכשאני מקיים תורה ומצוות, אני מחדיר אור אלוקי לנפש. אני מרומם את הנפש שלי. כי הנפש נמצאת בתוך הכוחות. הכוחות נמצאים בתוך הלבושים. הלבושים נמצאים בתוך התורה והמצוות. ומה זה תורה ומצוות? זה אור השם. ואז כולי מלא באור השם. אם אני עובד עם הנפש האלוקית שלי. מה? הנפש עצמה היא חלק אלוק המיועד. למה היא צריכה עוד להעלות? זו שאלה של אדמור הזקן בפרק ד'. נפלא ביותר. אתם שומעים מה שהוא שואל? אם הנפש האלוקית עצמה היא כולה מושלמת ודבקה בהשם, אז מה היא צריכה תורה ומצוות? אולי נפש הבהמית צריכה את התורה והמצוות, אבל נפש האלוקית לא צריכה. אבל מה הנפש האלוקית רוצה שאני אקיים תורה ומצוות? אז זה נוגע בתכלית של כל, של כל הקיום שלנו פה, אבל בואו שנגיע לשם לדבר על זה. בואו נקרא. ועוד יש, יש לכל נפש האלוקית, נקרא קצת כמה, עד 11? ועוד יש לכל נפש אלוהית שלושה לבושים, שהם מחשבה, דיבור ומעשה של תרי"ג מצוות התורה. שכשהאדם מקיים במעשה כל מצוות מעשיות, מה זה מצוות מעשיות? סוכה, לולב, תפילין וכו'. כשהוא מקיים במעשה כל מצוות מעשיות ובדיבור, מה עיקר מצוות הדיבור שלנו? איזה מצוות יש בדיבור? יש הרבה מצוות בדיבור, אבל מה עיקר המצווה? ודיברת בם בדברי תורה. ובדיבור הוא עוסק בפירוש כל תרי"ג מצוות והלכותיהן. לומד ש"ס. ובמחשבה הוא משיג כל מה שאפשר לו להשיג בפרדס התורה. פשט רמש דרס סוד. שימו לב מה הוא אמר פה. במעשה אתה עושה מצוות מעשיות, סוכה. בדיבור אתה מדבר בדברי תורה, ובמחשבה אתה משיג את התורה. אדם יכול לדבר בדברי תורה אבל לא להשיג את התורה. הוא לא מבין מה הוא אומר. הוא מדבר בדברי תורה והוא לא מבין. אתם יודעים, הוא קצת מבין, אז הוא לא השיג מספיק בפרדס התוירה. הוא השיג פשט של הפשט של הפשט. מה שאתה לומד בעיון, מה אתה עושה כשאתה לומד בעיון? המחשבה שלך, יש מחשבה שהיא מהרהרת, ויש מחשבה שהיא מעיינת. כשאתה לומד בעיון, אתה משיג באמת את מה שכתוב פה. נכון? איזו סוגיה אתם לומדים עכשיו בגמרא? תקפו כהן? שם צריך לשבור את הראש. שם צריך ביטול בשביל להבין את הסוגיה. אחרת אי אפשר. אתה משיג את התורה. איך אתה משיג את התורה? על ידי שאתה מעמיק את המחשבה שלך בתוך מה שאתה לומד. אז לא מספיק לדבר בדברי תורה, צריך
להעמיק בתורה. לדבר בדברי תורה זה לא יבוש הדיבור. לבוש המחשבה הוא כדי להשיג את התורה. אני יכול למשל לקרוא ספר דברים בליל שבועות וזה לא אבין כלום. קראתי ספר דברים. עשיתי בדיבור מצווה? כן. האם עשיתי במחשבה שלי מצווה? לא. מתי אתה עושה במחשבה שלך מצווה? כשאתה לומד. ואם אתה לומד סדר בוקר כמו שצריך, אז אתה עושה עוד יותר מצווה. לימוד ביון זה עוד יותר להשיג את התורה. בפקיעוס זה חצי דיבור, חצי מחשבה. לא כל כך באמת להשיג את התורה. להשיג את התורה זה בעיון. נכון אומר רב צבידה, עיקר הלימוד בעיון. כי אז אתה משיג את התורה. המחשבה נקראת הלבוש הפנימי, והמעשה נקרא הלבוש החיצוני. והדיבור זה הלבוש האמצעי, ככה זה נקרא. לבוש חיצון, אמצעי ופנימי. המחשבה זה הלבוש הכי פנימי, נכון? מחשבה. טוב. הרי, אומר האדמור הזקן, הרי כללות תרי"ג אברי נפשו, מושג חדש. תרי"ג אברי נפשו. מלובשים בתרי"ג מצוות התורה. אדמור הזקן עכשיו אמר דבר חדש. אמרנו שיש את עצם הנפש, שזה חיות אלוקית. יש את כוחות הנפש, כמה כוחות נפש יש? 10. שמתחלקים לשכל ומידות. 3 שכל, 7 מידות. ויש 3 לבושים, עכשיו הדיבור ומעשה. עכשיו האדמור הזקן אומר שעשרת הכוחות של הנפש בעצם מתחלקים לתרי"ג כוחות. כמו שיש תרי"ג, כמו שיש רמ"ח איברים ושס"ה גידים בגוף, גם לנפש יש רמ"ח ושס"ה. תרי"ג ביחד, נכון? רמ"ח פלוס שס"ה שווה תרי"ג. עשרת הכוחות מתחלקים לתרי"ג כוחות. וכל כוח שייך למצווה אחרת. כל כוח צמא ומשתוקק להתלבש במצווה שלו. אז הוא כאילו כל כוח מתרי"ג הכוחות, כאילו דוחק בלבושים. נו, תתלבשו כבר בתורה ובמצוות. הלבושים גם מתלבשים, נכון? הלבושים מלבישים את הכוחות, אבל מתלבשים בתורה ובמצוות. וכל כוח בנפש אומר ללבוש שלו, תתלבש בבקשה במצווה שלי. וברגע שאדם מקיים את כל התרי"ג מצוות, על ידי 3 הלבושים, הוא מלביש את כל הכוחות ומאיר בהם אור אלוקי. וכך הוא מעצים את הנשמה שלו. לכן אומר אדמור הזקן, אם האדם עוסק בפירוש שלו כל תרי"ג מצוות ומשיג כל מה שאפשר לו להשיג, הרי כללות תרי"ג אברי נפשו מלובשים בתרי"ג מצוות התורה. ובפרטות, אם ננסה לפרט את זה, בואו ננסה לפרט את זה. אז בחינת חב"ד שבנפשו, מה זה חב"ד? חוכמה בינה דעת, השכל. השכל, כוח הנפש שנקרא שכל, זה כוח בנפש, מחולק ל3 ולעוד תתי חלוקות. אז השכל של האדם, החב"ד שלו, מה מלובש? בהשגת התורה. את השכל האלוקי, לכל אחד יש שכל אלוקי, כי יש לו נפש אלוקית. אם יש לו נפש אלוקית, יש לו שכל אלוקי. הוא צריך להוציא לפועל את השכל האלוקי הזה. איך הוא מוציא לפועל? הוא מלביש את השכל האלוקי הזה דרך המחשבות שלו, במה? דרך כוח המחשבה שלו, בתורה. אז חב"ד שבנפשו מלובש בהשגת התורה, שהוא משיג בפרדס, בפרדס, כפי יכולת השגתו ושוכת נפשו למעלה. אתם יודעים מה כתוב פה? כל אדם צריך לעבוד על זה שהשכל שלו, השכל האלוקי שלו, שהוא הכוח של הנפש האלוקית שלו, יהיה כל כולו מלובש ומשיג את כל מה שהוא יכול להשיג בתורה. כל אדם יכול להשיג משהו אחר. אדמור הזקן כותב פה 2 דברים. כפי יכולת השגתו ושורש נפשו למעלה. מה זה 2 הביטויים האלה? לכל אדם יש יכולת השגה אחרת. למה לכל אדם יש יכולת השגה אחרת? כי הכישרון השכלי שלו הוא אחר.
כל אדם לפי יכולת השגתו, אל תחשוב שתהיה הרב עובדיה. לפי יכולת ההשגה שלך. כל אחד לפי יכולת השגתו, וכפי שורש נפשו למעלה. יש פה עוד דבר. כלומר, מה שקובע, מה אני אהיה מסוגל להשיג בתורה, איזה עומקים, איזה פרטים, כמה כמות וכמה איכות, תלוי בשני תנאים. א', בכלי שנקרא, בכלי הזה שנקרא, זה לא כלי, זה כוח. הכלי זה הלבושים. בכוח הזה שנקרא שכל, כמה יש שכל יש לי? כמה כישרון שכלי יש לי? ב', כיוון שזה לא חוכמת מתמטיקה, זה תורה, זה לפי שורש הנפש שלך למעלה. ככל שאתה מחובר למקומות שורשים יותר גבוהים, לעולמות יותר גבוהים בנפש שלך, אז יש לך יכולת להשיג את השכל האלוקי של התורה יותר. וזה משתנה מאדם לאדם. גם הכישרון השכלי שלו משתנה, וגם השורש הרוחני שלו. מה שהרב זצ"ל השיג, הרב קוק השיג, מה שהאדמו"ר הזקן השיג, מה שהרב יורם השיג, כל אלה שפה מאחורה, זה גם לפי כישרונם השכלי, וגם לפי שורש נפשם למעלה. לא כולם באותו שורש נפשם למעלה. יכול להיות עוד שניים באותו כישרון שכלי, אבל אחד יש לו חיבור יותר גבוה, אז כשהוא לומד, הוא משיג יותר. הוא קולט את הפנימיות של זה, כי זה תורה, זה אור השם. כל אחד מה שקיבל. הלאה, והמידות. טוב, נעצור פה. נעצור פה. מה למדנו עד עכשיו? שיש לנו נפש אלוקית. שהיא בעלת כוחות של השכלה אלוקית והרגשה אלוקית. אהבה אלוקית, יראה אלוקית, ביטחון אלוקי, אמונה אלוקית. ואנחנו צריכים להשתמש בלבושי הנפש, בכלים שקיבלנו. יש לנו כלים שמביאים לידי ביטוי את הכוחות האלה. להשתמש בכלים האלה. כלים דיבור, מעשה ומחשבה. להשתמש בהם. כדי להוציא לפועל ולהאיר אור בתוך הכוחות האלה. מה צריך לעשות? להדביק את הכלים האלה במצוות שלהם. את המחשבה בתורה, את הדיבורים בתורה, את המעשים במצוות. וכן על זה הדרך. והאדמו"ר הזה כן ירחיב פה בעזרת השם, אם נזכה ללמוד עוד פעם, ירחיב לנו. שנזכה. שנזכה.